גלית גוטמן היא מרואיינת שתמיד מספקת כותרות, לא משנה מה על הפרק. בין אם כי מגישה תוכנית הבוקר בקשת, מי שחתומה על סרטים ותוכניות דוקומנטריות, או הפרזנטורית הקבועה של רשת האופנה Crazy Line. אחרי שנים בפרונט, על סט צילומי שער לאישה, היא מגלה איך בדיוק היא מצליחה לעשות את זה. יואו, איזה כיף. גלית מבקשת וכל הצוות יוצא ואנחנו לבד. לא, איך אפשר להתראיין אחרת? וואו, את לא יודעת. יואו, אני לא יכולה להתראיין ליד אנשים, אני נורא מתביישת. ואז שזה משודר? א', אני לא רואה. אני עושה את זה ונדמה לי כאילו אף אחד לא רואה ואף אחד לא שומע. זאת השיטה היחידה להיות באמת אמיתית, נראה לי. זה עובד לי שנים, הסיפור הזה. אני לא רואה דברים שלי. יוצא הקטלוג שלך, את לא מסתכלת? אני רואה, מסתכלת פעם אחת ואני מעבירה לאמא שלי. וכשיוצא שער? גם. מה, מרפרפת ובית? כן. ולא קוראת את כל הרעיון? משנה, וזה... לא, כי זה כאילו, זה מאוד אישי ופרטי. אבל זה יוצא החוצה. בסדר, אבל אם אתה כאילו לא חושב ככה, אז זה פחות קשה. למה בעצם זה ככה את זה? כי אין לי שום יכולת אחרת להתמודד עם זה שכל הזמן החיים שלי שם בחוץ, מול כולם. דווקא בתקופה כזאת שבא לי שזה יישאר שלי. לא נעים להגיד, מה אני אגיד, טוב לי? כן, זה מותר. נורא משעמם, נורא, נשמע כאילו לא אמין. על התקופה הטובה חתום בן זוגה בשנתיים האחרונות, אספן האומנות, יגאל אהובי, אותו הכירה אחרי הפרדה מהצלם זיו קורן, אבי בנותיה, שירה ואמה. בנקודה שהיה לך ממש לא טוב, חשבת שיהיה לך ככה טוב? לא, לא האמנתי. אני חושבת שמתישהו אתה שוכח איך זה מרגיש. איך זה מרגיש, את יודעת, בהתחלה, שכשנורא אוהבים ומאוהבים, אתה שוכח. יש ילדים, יש בית, יש קריירה, יש כאילו אלף ואחד דברים, ואתה קצת שוכח מעצמך. בשלב של פרידה זה לא משהו שחושבים עליו, זה לא משהו, אתה רק מנסה... איכשהו לאחות את השברים ולחשוב כל הזמן על הילדות, ואתה כל הזמן במה יהיה. בשלב של פרידה אתה כבר לא במה היה, כי זה כבר, הסיפור הוא באמת אבוד, אתה כבר הבנת שנכשלת. זה קורה כמו באגדות? אני לא יודעת, בגלל שלא היה לי את השלב הזה בין זיו לאיגל, שיצאתי לדייטים והלכתי ונשבר לי הלב, או שברתי למישהו את הלב, או שסתם הייתי בדייטים כאלה לא מוצלחים, ואחר כך, אתה יודעת, זה מצחיק, זה סיפורים מצחיקים כאלה. אני פסחתי על השלב הזה. את בעצם אף פעם לא היית לבד, ממש. אני הייתי לבד הרבה מאוד זמן. הרבה מאוד אנשים יראו את זה ויבינו על מה אני מדברת, שזה החלק הקשה. שאנחנו הרבה פעמים מוותרים על עצמנו בשביל החלום הזה שנקרא משפחה. וגם כשמתגרשים, אז זה קשה, זה נורא קשה. מי שלא עובר את זה לא מבין כמה זה קשה, אבל גם לראות כאילו כמה טוב יכול להיות אחרי זה, זה מבחינתי נס. יש פה אהבה נורא גדולה, ואנחנו בגיל אחר ובמקום אחר. אני חושבת שהדבר הכי כיפי עכשיו זה זה שלא יש שני ילדים ולי יש שתי ילדות, וזה עובד מצוין ככה. אני לא יודעת, לא בא לי כאילו לשנות את זה, לא בא לי לריב כאילו על זה שהוא השאיר את החלב פתוח או כל מה שהיה לי, לא בא לי. אני תמיד כשאני מדברת על הדברים האלה נורא לא נעים לי מזיו, כי הוא חלק מהחיים שלי והוא איש כל כך יקר לי וכל כך אהוב, אז אני מרגישה כאילו לא בנוח. ואני לא רוצה שזה יצא ככה, כי הייתה לנו זוגיות נורא יפה למשך המון המון שנים, ואז כבר לא. אז תמיד כזה לא נעים לי לדבר על מה שהיום מול מה שהיה פעם, אבל זה באמת שלב אחר בחיים. ה-40 פלוס הזה, לדעתי צריך להתחיל איתו. להתחיל עם ה-40 פלוס הזה, יש בו משהו שהוא, אני לא יודעת, אני יותר טוב לי. Come on,